צריך להשאיר אמה על אמה, זכר לחורבן. כן? סוגיה מפורשת, בבבא בתרא סמך עמוד ב', שם כל העמוד הוא זכר לחורבן, נפסק ברמב״ם ובשולחן ערוך. אז איך זה שאנשים לא מקפידים על כך? כך תמה המשנה ברורה. צריך עיון. גם רב חיים פלאג'י ציין בצער שלא מקפידים. המערשם אומר, כי על שלטונות מקפידים, שהבתים יהיו מסודרים יפה, מראה יפה, אז אי אפשר. המשנה ברורה אומר, שמי שקנה בית מגוי, הוא פטור. כי הגוי פטור. וקנו מגויים בחוץ לארץ. אז פטורים. אבל מי שקונה מיהודי, שלא, שסייד את הכל, הוא לא פטור. הוא חייב לגרד. קונים בית חדש, דירה חדשה, ודאי שהקבלן, לא יודע ודאי, על פי רוב, הוא סייד את הכל. הצלח לגרד, אמה על אמה. אמה 48 על 48. בעל לב העברי, הרב יוסף עקיבא, עקיבא בהי, כמו בירושלמי, עקיבא שולזינגר, חידש, שבעיר העתיקה, לא צריך. למה? לא צריך זכר לחורבן. רואים את החורבן עצמו. לא צריך זכר לחורבן. אבל זה חידוש. זה דעת יחיד. איפה צריך להשאיר אמה על אמה? כתוב בגמרא, מול הפתח. נכנסים מול הפתח. אם אי אפשר מול הפתח, כי מול הפתח, נגיד, יש דלת, או אין כלום, אז כמעט מול הפתח. ואם אי אפשר כמעט מול הפתח, אז על התקרה, כי נכנסים, רואים. האם אפשר לחסות את האמה על אמה עם וילון? ודאי שלא. אז זה לא זכר לחורבן. או עם ארון, בוודאי שלא. זה לא זכר לחורבן. האם אפשר לשים כזה יפה, אם אשכח ערך ירושלים, תמונה של ירושלים? בוודאי שלא, זה יפה. אז זה כבר לא זכר לחורבן. אפשר, בתוך האמה על אמה, לשים משהו קטן, אם יש ככה ירושלים או משהו כזה, אז זה בסדר. הוספה. אבל לא במקום. אנשים אומרים, אבל זה מכוער. זה הכוונה. שם מכוער. הלכה ב' עושה אדם כל צורכי סעודתו, כן? מסחירות, לכאורה צריך. ממילא כשמחזירים בית מסחירות, על פי רוב בחוזה שחייבים לסייד אותה. אז אתה מגרד, שזה יוצא, אתה מסייד. כן? עושה אדם, כן? האם שכבה מכוערת? באופן פשוט, כתוב שמשאיר אמה על אמה.
אסור לגרד. לא חייבים לגרד, להוריד את כל השכבות. השכבה העליונה. אדם עושה אדם כל צורכי סודתו, הוא משאיר דבר מועט. כלומר, הוא לא מביא דבר אחד בסעודה. וגם משאיר מקום פנוי. כלומר, על השולחן יש איזה ריבוע ריק, איפה שלא הביאו את הדבר הזה. גם בסעודת מצווה, קושיה, לא נהגו. שערי תשובה על השולחן ארוך, לא נהגו. תירוץ, כף החיים. פעם הייתה תפריט קבועה. אם נגיד 5 מאכלים, מאכל ראשון, שני, תפריט קבועה. אז, אם חסר משהו, זה ניכר. עכשיו אין תפריט קבועה. כל ארוחה אוכלים משהו אחר. אז איך אפשר לחסר משהו? וגם אם יחסר משהו שנצרר, נגיד יש ישיבה, לפעמים אין כוסות. אבל יש קנקן עם שתייה. לפעמים יש כוסות, ואין קנקן עם שתייה. וכל שולחן שוכחים לשים משהו. זה לא זכר לחורבן. זה בעצמו, זה... אדם הוא לא מזהה זה זכר לחורבן, הוא חושב ששכחו להביא משהו. פעם היה משהו מסודר שיטתי. כמו אישה עושה כל תכשיטיה, הוא מחסר את תכשיט אחד. אבל עכשיו זה לא קבוע. אחד יש לה עגילים, אחד אין לה עגילים, יש לה טבעת, יש לה צמיד, יש לה שרשרת. אי אפשר לדעת אם יחסירה או לא יחסירה. ולכן הדין הזה אומר כף החיים לא שייך, כי אין סדר קבוע. דין שלישי, כן? נכון. אם יקבעו שכל הארוחות יהיו אותו דבר, אז זה יהיה ניכר. אבל זה לא ככה מציאות. רוב המקומות זה לא ככה. משנים, מגוונים. האם דין שלישי מותר להתחתן? הגמרא אומרת, היה על חכמים לגזור שלא ינסו. למה? מוטב יחלה זרם של ישראל ולא יתבוללו באומות. אדם הוא לא נולד. הוא לא נולד. אבל אם הוא נולד, ואחר כך הוא מתבולל באומות, אז איזה טובה עשו לו? איזה טובה עשו לעם ישראל? אז היה עדיף לגזור שלא ינסו. יש דיון מובא בפתחי תשובה לבן העזר. מי שיודע שבניו יצאו לתרבות רעה. לא יודע איך הוא יודע, אבל נגיד. כן לוליד ילדים או לא. כמובן אי אפשר לדעת, הרבה פעמים, מתרח יוצא אברהם, ומאברהם יוצא ישמעאל. נכון. נכון. חזקיה, כל זאת הביא. זה היה דין מיוחד. אבל נחזור עוד מעט.
אבל למה חכמים לא גזרו? אין גוזרים גזירה שרוב ציבור לא יכול לעמוד בה. אנשים כן יתחתנו. אתה גוזר שלא יתחתנו. קושיית התוספות. איך אפשר לבטל מצוות עשה דאורייתא? הרי יש מצווה להתחתן ולהוליד ילדים. חכמים יכולים לגזור, לאסור את המותר. הם לא יכולים לגזור ולהתיר את האסור. קירוץ התוספות, חכמים יגזרו שיהיה רק בן ובת. כי מדאורייתא זה מה שחייבים, בן ובת. מעבר לבן ובת, זה מדרבנן. ודאי, חכמים יכולים לגזור, לא לקיים את הדין דרבנן. אבל אם יש בן ובת, אז לא יכלה זרוזי ישראל, אומר התוספות ודאי יכלה. כי אתה צריך בימינו, כדי שעם יהיה יציב, לא זוכר כמה, 2.3 ילדים למשפחה, לזוג. כי יש מחלות, יש תאונות, וכן הלאה וכן הלאה. 2.3. פעם היה צריך 3, 4, 5, כי פעם היו מחלות ילדים, בלי סוף. בארצות, במערב, היו מתים ממחלות ילדים 2 מתוך 3. ובארצות הלא מפותחות, 6 מתוך 7 יהיו מתים. אני לא סופר הפלה עצמונית, זה לא ספרו. אז אם יש רק 2 ילדים במשפחה, יחלה זרם של ישראל. זה התירוץ של התוספות. חזקיהו מלך יהודה, לא היה לו בן ולא בת, שום דבר לא היה לו. אז זה אי אפשר. הדיון בפסקי תשובה, שלא יהיו ילדים בכלל, זה אחרי שכיפר ורביע, בן ובת. בית הלל אומרים בן ובת, בית שמאי אומרים 2 בנים, הלכה כבית הלל. קושי על התוספות. 2 קושיות על התוספות. קושיית הרב משה פיינשטיין. אגרות משה, אבן העזר, חלק בלתי קרי, ד' סימן כפתת. זה לא הולך ככה שהורים יש להם בן ובת. לפעמים יש בן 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 בת, לפעמים בן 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 בן. אז כדי שיהיה בן ובת יהיה יותר משני ילדים, יהיו 3, 4, 5, 6. מה הסיכוי ששני הילדים הראשונים יהיו בן ובת? 50%, נכון? מי שיש לו בן, הסיכוי שאחר כך יהיה בת, 50%. או שיש בת שיהיה בן, 50%. אז כבר 50% יצטרכו עוד ועוד. זה קושת הרב משה פיינשטיין עליו. ולכן בכל העיר הוא אומר שזה התירוץ של התוספות מוקשה, אלא שהם ביטלו לגמרי. ככה יש ראשונים שאומרים שלא כמו התוספות רק בן ובת, אלא הרביעה. לא, גזרו לגמרי. לא בגלל הקושיה של רבי משה פיינשטיין, אבל ככה הוא אומר, ביטלו לגמרי. חוזרת, התוספות מניחים הנחה שחכמים לא יכולים לבטל מצווה מן התורה. למה לא? ביטלו תקיעת שופר בראש השנה, צריכה להיות בשבת, סוכה, שיכול להיות בשבת, מצוות דאורייתא, לא סוכה, לולב, שיכול להיות בשבת,
זאת אומרת, יש כוח לחכמים לעקור בשבל תעשה מצוות עשה. לא בקום ועשה. הם לא יכולים לומר לך, תעשה עבירה. תלבש תלית קטן, בלי ציצית. לא יכולים. כי זה לבטל בקום ועשה, עשה. אבל בשבל תעשה, יש כוח החכמים לעקור. אז זה קושה לתוספות. חכמים יכולים לעקור ולומר, אל תתחתן, אל תקיים מצוות עשה. זה קושיה על התוספות. שהתוספות מניח שזה לא ייתכן. תירוץ על התוספות. בספר פני שלמה. זה חידושים על בבא בתרא של רבי שלמה גנצפריד בעל קיצור שולחן ערוך. לא להתבלבל. לא בגלל שהוא כתב קיצור שולחן ערוך, שלומדים בכיתה א', הוא לא היה גאון עולמים. היה גאון עולם. גם הספר קיצור שולחן ערוך, זה גאונות שאי אפשר לתאר. על מה דיברנו? הוא אומר, הוא מתרץ את התוספות בעזרת היסוד של התז. התז אומר שחכמים לא יכולים לעקור גם בשבל תעשה, מצוות עשה, אם התורה אמרה בפירוש שיש לקיים מצוות עשה זו. הם לא יכולים. התורה אמרה שכן, איך חכמים יגידו שלא? אבל איפה שחכמים לא אמרו בדיוק מה צריך לעשות, אז חכמים יכולים לעקור ולומר אנחנו גוזרים לעשות באופן זה ולא באופן אחר. דוגמה. חכמים לא יכולים לומר בטל שופר. לא יכולים לומר בטל שופר. הם יכולים לומר לא בשבת. אז מתי? זה ביום אחר. יש יומיים. יש יום מדורייתא, יום מדרבנן, בסדר, יום אחר. לא יכולים לומר אנחנו מבטלים לולב. יכולים לומר, אנחנו גוזרים שלולב יהיה בצורה כזאת וכזאת. אותו דבר פה. חכמים לא יכולים לומר, אנחנו מבטלים מצוות פרו ורבו. כתוב בפירוש בתורה פרו ורבו. אלא הם יכולים לומר, בסדר, פרו ורבו. אנחנו מחליטים שפרו ורבו יהיה בן ובת. לא יותר. זה הם יכולים. כי הם עושים סדר בצורה שנקיים את המצוות עשה. ולכן, ככה הוא מתרץ את התוספות. לא ייתכן שהחכמים יגזרו לא להתחתן בכלל. הם לא יכולים לומר, תתחתן, אבל יהיה לך ילדים כך וכך. לכן התוספות מתורץ. כן? מצוות? ייבום. זה משהו אחר. מה שחכמים אמרו שניבום זה לא גזירה, אלא זה בגלל שזה מחלוקת תנאים. על מי שנושא אישה לייבום לשם יופי. אז יש תנא, אבא שאול אומר, שאם הוא נושא אישה לשם יופי, הוא עובר על אשתך. הוא חייב לישא אישה לשם מצווה. זה מחלוקת תנאים. נפסק שהוא יכול גם לשם יופי. לא כמו אבא שאול. אז אין בעיה. אבל האשכנזים חששו לדעת אבא שאול. ואמרו אולי בכל זאת וזה... הוא אומר, קרובים הילדים להיות ממזרים וכו'. לכן אמרו אשכנזים, לא נעשה ייבום. זה לא שגזרו גזרה,
חששו לדעת אבא שאול, וספרדים לא חששו. ספרדים עשו ייבום כל הדורות. הרבנות הראשית לישראל אסרה לעשות ייבום גם על הספרדים. ורבי יוסף, יש לו תשובה, הוא חולק. הוא אומר, רבנות ראשית לא יכולה לדבר כזה. אבל זה לא גזירה. זה מחלוקת תנאים. יש שם מסבירים ככה. מה אכפת אם זה לשם יופי או לשם יופי? איך פתאום הוא עובר על השטח? הרי עשה דוחה לא תעשה. עשה ייבום, דוחה לא תעשה של השטח. אבל יש, אומרים, משהו אחר. זה לא מדין עשה דוחה לא תעשה. זה כמו מדין הוראת שעה. ואם זה מדין הוראת שעה, מי שעושה לא לשמה, יש לו עבירה. כגון הוראת שעה של יעל אשת חבר הקיני עם סיסרא, שחזן אומרים שהיא סבלה ולא נהנתה. או יש אומרים הוראת שעה של פנחס, תנאים פוגעים בו. זה לא עשה דוחה לא תעשה. זה מגדר מילתא. מגדר מילתא זה חייב להיות לשם שמיים. אם לא, עשה דוחה לא תעשה יכול להיות לא לשם שמיים. אבל מגדר מילתא זה חייב להיות לשם שמיים. אז יש אמרו את זה על קנאים פוגעים בו, יש אמרו את זה על יעל אשת חבר הקיני, וכן הלאה. ויש אמרו גם פה, זה מגדר מילתא. מסכן, אין לו ילדים, טוב, נו, מגדר מילתא. זה שיטתו של אבא שאול. אבל זה לא גזירה חדשה שבאו חכמים וגזרו. זה מחלוקת בפירוש הפסוקים. אז הם אומרים, מותר לך לעשות ייבום, רק אם אתה בטוח שזה לשם שמיים. ואם לא, אז אל תעשה ייבום, נו מה נעשה? אתה לא נכנס בתנאים, יוצא שהתנאים הם עושים שזה נדיר. יכול להיות נדיר. זה לא גזירה חדשה. מה? זה משהו אחר, זה בגלל מחלוקת התנאים. כי הם אומרים, אתה בטוח שאתה מתחתן לא לשם יופי. איפה תמצא בן אדם שלא מתחתן לשם יופי? מה, אברהם אבינו לא התחתן לשם יופי. הוא לא שם לב שהיא יפה. התחתן כשהייתה צעירה, לא יודע, בת 10. הוא לא שם לב שהיא יפה. אחר כך הייתה בת 90, פתאום שם לב שהיא יפה. אז אנחנו לא אברהם אבינו. לא יעקב אבינו. שהתחתן עם רחל בבוקר עם לאה. הוא לא שם לב. הוא לא שם לב. כתוב בגמרא שתלמיד חכם שמתחתן יביא איתו לחתונה אמרץ כדי שיוודא שלא משכינים לו אחרת. הוא לא מבין, כל הנשבנות אותו דבר. תביא לי את המתחכם כזה בימינו, וזה כל מיני אותו דבר. זאת אומרת, אנחנו לא עומדים בתנאים. כן. מה זה? בן ובת? בן ובת. אתה אומר שהיה יכול לומר, העיקר שני בנים, כמו בית שמאי. מה? אתה אומר שבן ובת זה לא מפורש בכתוב. מפורש שצריך שניים. רבו. מינימום רבו זה שניים. אבל השאלה, מה פירוש המילה פרו? האם שני בנים זה בסה? טוב, כולם חיכו, פתור מלהסביר הלאה. כדי שיהיה משהו נורמלי, צריך בן ובת. זה שני בנים. אז גם בן אחד זה כבר כזה. טוב. לכן, מטורץ. טוב. אבל, לכאורה כל הסוגיה הזאת,
אין אף כמינה למעשה. שהרי בפועל לא גזרו. אז צריך וצריך ילדים. אגב, הגדר של אחרי שהקימו פרובו, בבוקר זרה זרחה ובערב אל תנח ידך, אין גדר כמה. לא חושב שהחידה אומר. מה שאתה יכול. רבינו הרב ציודה עם הגביר. הכי הרבה ילדים לפי היכולת. יכולת זה דבר אישי. זה דבר נפשי, גופני, לפעמים יש ילד חולה, מבלבל במוח, לפעמים יש ילד בריא, מבלבל עוד יותר במוח, יש ילד אחד היפראקטיבי, תוך חצי דקה, הפיל כל הכלים מהשולחן, משך את כל השמלות, דחף את הכל, זה מפגע אקולוגי מתהלך. תינוק היפראקטיבי, הוא בעגלה, האמא מדברת עם שכנה, הוא מחטט בסל שלה, זורק, הכל וזה. ילד כזה, 12 הורים לא מתגברים עליו. אבל הוא חמוד בכל זאת. כן, ירצה לשאול. מה פירוש מי אנחנו שנחליט? אז מי יחליט? מה? הרבנים יחליטו. מה זה הקדוש ברוך הוא יחליט? מה זה הקדוש ברוך הוא יחליט? השאלה אם אדם חייב להוליד או לא? לא? מי דורייתא בין... בגלל ששאלת, אתה מתייצב מחר עם 12 ילדים, הכל שנים. התורה ציוותה בן ובת. חכמים אמרו להוסיף, הם לא אמרו כמה. להוסיף, אל תנח ידך. בבוקר זרה זרחה ובערב זרחה, זה פסוק, כן? כי קהלת, אין לך יודע איזה יכשר, הזה או הזה או שניהם כאחד. אתה לא יודע, ולכן עוד ילד, עוד ילד. אתה שואל איך מודדים יכולת. יש אפשרות למדוד יכולת. זה לא... אני אומר, בעיקר זה יכולת האם, זה לא יכולת האב. כי רוב האבות הם לא בהיריון, והם לא מניקים, וכן הלאה, והם לא יולדים. זה יכולת האם. יש אם יותר חזקה, יש יותר חלשה גופנית, יש שהיא עמוסה בילדים, היא לא מצליחה להסתדר. זה, לא כל דבר הוא ניתן לכימות. כמות. יש גם יכולת איכותית. הרבה מצוות זה אדם לחברו, זה ככה. כמה צריך לתת צדקה? כפי הצורך של האדם, כפי היכולת של הנותן. מה זה היכולת? תלבש סוודר פחות. אני לא יודע מה, איך מודדים יכולת. זה גם תלוי בקדושה הפנימית של האדם, באומץ, בגבורה. אי אפשר בכוח. זה סיפור בגמרא, על אישה אחת שבאה אל ראש הישיבה ואמרה לו, אני יכולה לקחת כוס של עיקרים, זה כדי לא ללדת יותר, אני לא יכולה וזה וזה. זו אישה מאוד צנועה, לבושה אלף בגדים. היא אמרה, כן, כשיצא הוא ראה שזו אשתו, הוא אמר, לא, לא! היא אמרה, מאוחר, אמרת, כן. הוא לא בהיריון, היא בהיריון. אז היא התחפשה, הוא לא הכיר שזה היא. ככה סיפור בגמרא. אז פעם אישה באה ואמרה לי, היא מתלבטת ילדים או לא? עוד ילדים. אז אמרתי, טוב, תראי, חזק ואמץ, בלה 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 בלה. זה קשה, זה כדאי, בלה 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 בלה. היא באה עם בעלה וזה. ליוויתי אותם לרדיו, לאוטו שלהם. אני רואה שהיא בוכה. אמרתי, מבוטל! מה שאמרתי מבוטל. לא, לא, לא שקלתי נכון. על פי רוב זה הפוך. צריך לשכנע אנשים להפסיק ללדת. היא אומרת, תראי, תראי. בלידה הקודמת, הרופאים הצילו אותך ממוות. את לא יולדת יותר. היא אמרה לו, אכפת לי למות, רוצה עוד ילדים. תגיד, את לא נורמלית. אבל רחלים, זה טוב, רחלים אינו בצד. צריך לשחזר אותה, את לא יכולה להיות יותר. די, את יהיה בסכנת נפשות. אז מה, היו לי רק 5 ילדים? אז
זה, ברוך השם, עוד חמישה ילדים, זה בסדר. נכון. המצווה תעשה על ידי אחרים. יש עוד. כן, מי עוד רצה לשאול? כן, מזל טוב. אז לא יח... אם כל אחד דואג שלו בן ובת, אז יהיו הרבה ילדים לכל משפחה, אז לא יחלה עם ישראל. מה? אם יש רק בן ובת, לכל משפחה יחלה עם ישראל, כי זה לא מספיק שתיים. צריך היום 2.3, אז היה צריך 3-4. אבל עד שיש לו בן ובת, באופן סטטיסטי, יש לו עוד סדרות, חלופיות בדרך, אז לא יחלה עם ישראל, זה הקושיה. כן. איזה אבמינה, מה יותר טוב, שאדם לא ייוולד, או ייוולד ויתבולל בגויים? אז בשביל מה? הוא לא נולד, הוא לא נולד. נשמתו מטיילת במרומים. עם ישראל יהיה במרומים, בסדר, אבל אם הם אלה יתבולל. ברוך השם, היה נס, שלא התבוללנו. אבל לא יודעים אם התבוללנו. כשעם ישראל יצא לגלות, מספר היהודים היה כמספר הסינים. היום יש 13 מיליון יהודים ומיליארד 300 מיליון סינים. כלומר פי 100. איך זה? מה, הסינים מקיימים פירה ורבייה יותר טוב מיהודים? לא. אבל שמדות והתבוללות. לפי החשבון הזה הפסדנו 99% של עם ישראל. אבל ברוך השם, נשאר אחוז אחד, ומזה הכל קם מתחייה וכולו. זה לא חשש רחוק, אבל זה גזרה, אפשר לגזור על עצמו. כן? למה? כן, פה זה לא קבשה. זה לא קבשה דרחמנה. כשאני אומר, רבותיי, צריך לעלות לארץ, בחוץ לארץ מתבוללים. קבשה דרחמנה, מה מסיק הקבשה דרחמנה? זה לא סודות, רואים. יש אומרים, מאז השואה, הייתה שואה שקופה, 6 מיליון יהודים התבוללו. מה זה קבשה דרחמנה? במדינת ניו יורק, 56% ניסו את הרובת. וזה לא אומר ש-40 והנותרים, הם כולם לומדים בישיבות. מה זה קבשה דרחמנה? יש חזקיהו מלך יהודה, זה מיוחד. אם הוא לא מתחתן, זרע מלוכה קלה. הוא באמת היה לו בן רשע בסוף. אחז, שהרג את ישעיהו. אבל הנכד, אחר כך, יאשיהו, הציל את כל עם ישראל. זאת אומרת, זה חשבון מיוחד, אישי. אבל פה זה חשבון כלל ישראלי. ולצערנו, הרבה התבוללו. אנחנו לא יודעים איפה הם. אבל בלי שיש בקרוב ל-60-70 עמים בעולם שטוענים שהם מעשרת השבטים. אבל אין לזה שום מקור, שום הוכחה. כלום, כלום. יש להם... יש להם ציצי. באוצר של המיקדו יש מזוזה. אז עכשיו היפנים הם יהודים? הוא קנה באיזה חנות יד שנייה מזוזה שם באוצר. זה לא חכון. אבל הרבה מתגיירים. הם באים איך קוראים לזה? מהודו ומאפגניסטן ומ... במרכז אמריקה, מתגיירים, גרי צדק, זו אין בעיה. יש גם זרע אנוסים. הרבה מזרע אנוסים, הם יודעים מזרע אנוסים. אבל מה זה? זה רק זרע אנוסים. יכול להיות שהתחתנו עם גויה
במסלול. אי אפשר לסמוך על זה, צריך תמיד להתגייר. טוב, אז הרבה יהודים. אתה שואל שאלות של הרב קוק. איך יכול להיות שסגולת ישראל תיעלם? אבל זה מה שאמר הושע הנביא. וזה מה שאמר אברהם אבין. יכלו על קדושת שמך, מסכת פסחים בזין בערך. ואחרית הימים, השם אומר לאברהם אבין, ובניך חטאו. אי אפשר לגאול, אי אפשר לעשות שום דבר. אומר אברהם אבין, ימחו על קדושת שמך. ותמצא עם אחר, עם ישראל אחר. מוסבר בריחות ואין היה. לזו פסחים, זה שבת. אמר לי יעקב אבינו, בניך חטאו, ימחו על קדושת שמך. בא לי יצחק אבינו, אמר, רגע. חטאו. קודם כל, עד גיל 20 אין אחריות, כל כך. בחצי זמן, ישנים, אוכלים, אין זמן לחטוא. עשה חשבון, אם כן, הורדנו 50%, 25%, אז ישר זה, חצי עליי, חצי עליך. ואם אתה לא רוצה, אני לוקח עליי את הכל, כי אני מסרתי נפשי לקידוש השם. ככה, אז מה, הוא מתבקר, הקדוש ברוך הוא, עושה בחשבונות של בית מרקחת, בסדר. אבל תיאורטית, ריבונו של עולם, יכול, הסגולה הישראלית היא תישאר, אבל הוא ייקח את הסגולה הישראלית ותשים על אנשים אחרים. אבל לא, אבל החכמים לא גזרו. אז לא להיכנס ללחץ. אבל מה שכן נכון, כתוב בשולחן ערוך, מי שנשא אישה ואין לו ילדים אחרי 10 שנים, יגרש וישא אחר. אומר הרמ"א, לא נהגו. מה זה לא נהגו? הרי כתוב בשולחן ערוך, בגמרא. אומר הגר"א, שהמקור שלו זה המרדכי. ומרדכי אומר שלא נהגו, כי ממילא מוטב שיחלה עם ישראל. ואם החכמים היו יכולים, היו גוזרים לו להתחתן. אבל זו גזרה שאין רוב ציבור יכול לעמוד בה. הוא יכול לעמוד בה. הוא מעדיף להישאר נשוי עם אשתו, ולא יהיו לו ילדים. הוא לא רוצה להתגרש. הוא יכול לעמוד בזה. כלומר, מפה המרדכי לוקח. פעם הייתי בביתי, במקום אחד, איזה חגיגה, ישב על ידי דיין. אז הוא מספר לי שאיש אחד נשוי 10 שנים, יש רק בן או רק בת, אז בית הדין התיר לו לישא אישה לאשתו. אמרתי, אבל אסור בחוקי המדינה. לא, הוא אומר לי. אם בית הדין מרשה, חוקי המדינה מתירים. אמרתי, אבל חייבים לקבל אישור של האישה הראשונה? הוא אמר, קיבלנו אישור. אמרתי, לא נכון. הוא אומר, מה לא נכון? דיברנו איתה, היא מבינה את הבעיה, והיא נתנה אישור. אחר כך הוא אומר, אבל כשיצא מן החדר, היא התחילה לבכות. היא לא נתנה אישור. אלא לחצו עליה. הצלת לא נותנת. הוא לא יקיים פירה ורבייה. אז מה את רוצה? שיתגרש וכו' וכו'. אמרתי, זה לא יכול להיות שהיא מסכימה. היא מסכימה שיקח עוד אישה. אני מבית את זה. היא בכתה. אבל זה היה בחדר אחר. כן, בחדר אחר. טוב, הקיצור, אז המרדכי והרמ"א
וכך גם נהגו גם הספרדים, שלא כופים אדם לגרש אשתו אם אין לו ילדים. אז מה יעשה? לא יודע מה יעשה. יאמץ, לא יודע, עשו פתרון, פתרונות רפואיים. טוב, עד כאן.